מה הפך אותך למי שאתה? אז דבר ראשון, רעב. רעב להצליח. רעב להשיג הרבה יותר ממה שהיה לי. דבר שני, למידה. פשוט למדתי מלא, ונחשפתי לדברים שלא ידעתי שאני לא יודע. זה גרם לי להתחיל לחשוב בגדול. כאן נכנסה השאפתנות לפעולה. החלטתי להציב לעצמי יעדים שלרוב האנשים פשוט נראים לא הגיוניים בעליל. אבל לא רק הצבתי אותם, אלא גם הייתי נחוש מאוד להשיג אותם, וכאן הנחישות נכנסה לפעולה. כי הייתי מוכן לשלם כל מחיר כדי להשיג את היעדים האלה. וכשהיו משברים, ההתמדה הייתה שם. המשכתי, לא ויתרתי, לא משנה מה קרה, לא משנה מי ניסה לעצור אותי. וגם הייתי גמיש בדרך, כשהדברים לא עבדו כמו שרציתי, כשתכננתי והחיים קרו, פשוט הייתי גמיש כדי לפעול בדרך שונה, כדי להשיג את אותה המטרה. מתקשה מאוד לשלב בין שני העסקים שלי, אחד משיג יותר רווח ועם השני אני יותר נהנה ויותר מאמין. אפשר טיפ? בוודאי, תיפטר מאחד מהם. או שתמצא דרך לאהוב את העסק הרווחי יותר, או שתמצא דרך להפוך לרווחי יותר את העסק שאתה אוהב ומאמין בו. בכל מצב, תיפטר מאחד מהם. הפיזור של הזמן שלך, הפיזור של האנרגיה שלך, הפיזור של הכסף שלך על שני עסקים, בטח ובטח כשאתה נמצא בתחילת הדרך בעסקים, לא חכם, לא אפקטיבי, לא יעיל, מתכון מעולה לכישלון מפואר. לכן, תיפטר מאחד מהם. שים את כל הזמן, האנרגיה והכסף שלך באחד העסקים, תמצא את הדרך, כמו שאמרתי, או להפוך את זה שרווחי יותר לזה שאתה אוהב, או להפוך את זה שאתה אוהב לרווחי יותר, בטוח יש דרך. אל תחשוב שאין, בטוח יש דרך, ואם אתה לא יודע, תעזר באנשי מקצוע שיעזרו לך למצוא את הדרך. בכל מצב, עסק אחד.